ולמה מחש לא מעמידה לדין שוטרים אלימים? אם נחקור כל תלונה ותלונה, באיזשהו מקום אנחנו נפגע גם באיכות של התלונות החשובות שצריך לטפל בהן. ובאיזשהו מקום אנחנו נגיע גם למצב שאנחנו נסרס את השוטרים, נסרס את המשטרה. ילד בן 14, לא מחבל, לא רוצח, אפילו לא שודד, שהשוטרים לא ברור למה דוחפים אל מתחת למכונית. השוטר לוקח ומצמיד לו את הפנים לאגזוז של האוטו, למנוע של האוטו. וזהו, חטף קביעות בפנים וגם. אתם חיות! מה זה זה? זה זה? מה אתם מתגעים? חייני אדם בגלל זה? ברוך זה לא זה? כולה לבית! אתם מסוגעים! אתם חיות! מה זה זה? מה אתם מתגעים? חייני אדם בגלל זה? הוא רק חשוד באותו רגע, כן. כן, יצאו מאותו מקום, הוא אפילו לא חשוד, הוא חשוד כי הוא פשוט עבר באותו מקום. זה היה יכול לקרוא לכל אחד אחר באותה מידה. במקרה זה היה הבן שלי. אז אתה רואה את שלושת הג'ברים האלה, פשוט מרסקים אותו. חוסר אונים מוחלט. חנן, בניגוד לצעירים החרדים שראינו קודם, לא בזבז זמן והגיש תלונה למחש. כשאנחנו שואלים אותו מה עשו השוטרים בתלונה, הוא מתחיל לצחוק. אתה יודע מה זה מחש, נכון? מה ראשי תיבות של מחש? מחלקת חיפוי שוטרים. אתה ראית את הסרטון. על הכל הוגש תלונה. כולל אנשים שהגיעו וטרחו ובזבזו מזמנם. אני מדבר איתך על לא אחד ולא שניים ולא שלושה. אם אני זוכר נכון, הגיעו לפחות 5-6 אנשים לתת עדות במחש על מה שהיה שם. וזה הרבה, כי זה הפריע מאוד לאנשים. ואנחנו מקבלים את תשובתם של מחש אחרי כל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו. השוטרים פעלו קשורה. כאילו, מתי זה לא קשורה? כשהם יצמידו לו אקדח לראש ויראו לו כדור לתוך הראש, מתי זה לא קשורה? פעם אחר פעם במהלך התחקיר שלנו נתקלנו באותה תופעה. נפגעי אלימות שוטרים פונים למחש ונעדפים. אנחנו פנינו למי שהיה מבחירי מחש בעבר, וביקשנו הסבר, איך עושים דברים כאלה? ולמה מחש לא מעמידה לדין שוטרים אלימים? אם נחקור כל תלונה ותלונה, באיזשהו מקום אנחנו נפגע גם באיכות של התלונות החשובות שצריך לטפל בהן. ובאיזשהו מקום אנחנו נגיע גם למצב שאנחנו נסרס את השוטרים, נסרס את המשטרה. זה תחום מאוד מאוד עדין, צריך מאוד להתייחס אליו בעדינות. הכי פשוט להגיד, בואו נחקור כל תלונה שמגיעה אלינו. א', תתנו תקציב ותוסיפו, תכפילו את מחש מבחינת כמות החוקרים. ואז את הכמות גם פוגעת באיכות. ואני חושב שהסינון הזה הוא די נכון לעשות אותו. התופעה קיימת. בגלל זה הקימו את מחש, בגלל זה יש מחש, בגלל זה מחש עובד. הוא ממשיך שנה אחרי שנה ועושה את העבודה שלו. בגלל זה גם שוטרים מועמדים לדין, בגלל זה גם שוטרים מורשעים, בגלל זה גם לפעמים שוטרים הולכים לכלא. אבל זה אמר רופא הכי טוב, לא מצליח לרפא כל מחלה. יש דברים שאין להם פתרון.